ברוכים הבאים. שמי אביטל פרידמן, אני מנהלת תחום ההכשרות כאן במרכז הישראלי להתמכרויות. אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אלינו היום. דברי ההקדמה שלי קצת חוזרים על עצמי, כך שמי שכבר היה איתנו, תיאלצו לשמוע שוב את הפרטים, אבל יש לנו הרבה הרבה מצטרפים חדשים, ואני רוצה לברך גם אותם ולעדכן אותם שאנחנו עושים בימים אלה בעצם התאמה של כל תכני ההכשרה שלנו לאונליין, כדי שנוכל להגיע לכמה שיותר אנשים ולהתחשב בתנאים המורכבים שאנחנו כולנו פועלים בהם. אז אתם מוזמנים לאתר שלנו לראות את כל האינפורמציה, גם על הכשרות, גם על טיפול וגם באופן כללי מידע נוסף. גם בפייסבוק אנחנו מפרסמים מידע חשוב, אז אתם מוזמנים לעקוב אחרי הקו שלנו. ככה, סביב משבר הקורונה פתחנו קו חם למטופלים, קו ייעוץ למטופלים ובני משפחותיהם. אלו הפרטים של הקו, אנחנו נשאיר את הפרטים גם בצ'אט, שתוכלו להעתיק לכם אותם. אנשי מקצוע מוזמנים לפנות אלינו בשאלות שקשורות למשבר הקורונה ולעבודה עם אנשים שמתמודדים עם התמכרות, למייל שמופיע כאן על המסך ויופיע גם בצ'אט. ההרצאה היום תעסוק בכאב כרוני והתמכרות, היא תימשך 35 דקות, במהלכן אתם מוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט, אני קוראת את כל השאלות, גם אם אני לא מגיבה, אני רואה את כל השאלות, ואני אציג למרצה שלנו בעשר דקות האחרונות, שאלה אחת או שתיים בהתאם לזמן שישאר. ההרצאה מצולמת ומוקלטת, כך שמי שלא מעוניין להופיע בהרצאה שנעלה לאתר אחר כך, אז מוזמן לסגור את מצלמת הוידאו שלו. ונראה לי שזהו, אנחנו יכולים, אני שמחה להזמין את אורלי פקר, המרצה שלנו, פסיכולוגית שיקומית מומחית. בבקשה, אורלי. תודה רבה. אז שלום לכולם, אני רק אוסיף את המצגת. שלום לכולכם, ואני מודה לכם שהצטרפתם. אז שמי אורלי פקר, אני פסיכולוגית שיקומית. עבדתי הרבה שנים במרכז השיקום בתל השומר, מה שאומר שנפגשתי עם הרבה אנשים שסובלים ממחלות כרוניות, מפגיעות אורתופדיות, מפגיעות נוירולוגיות, ודברים שדומים לזה. מתוך זה הגעתי גם לטיפול בכאב הכרוני, ובטח למפגש עם העולם של ההתמכרויות. אז על מה אנחנו בעצם נדבר היום? אני קודם כל אציג איזשהו רקע על כאב כרוני, אני אדבר על הקשר בין כאב להתמכרות, אני אתייחס להיבטים פסיכולוגיים כדי שבאמת נבין מה מוביל למה, מה גורם למה, אני אתייחס להמלצות לטיפול, אני אתן דגשים, כמובן שאני לא אכנס לעומק של כל דבר בגלל הזמן הקצר שיש לנו, אני אתייחס ל-CBT, לחיבור של עולם הגוף והנפש, לטכניקות שקצת אפשר להשתמש בהן כדי לשפר את איכות החיים של המטופלים שלנו, ו... בתקווה שגם נשאיר זמן לשאלות ותשובות. אז אין ספק שהימים האלה שאנחנו עוברים כולנו עכשיו, אם זה התמודדות עם מגפת הקורונה, ואם זה אפילו התמודדות עם היומיים האחרונים, עם זיכרונות, עם מחשבות, עם רגשות שעולים לנו סביב התקופה הזאת, שינו את החיים לכולנו. מה שהתמודדנו איתו בעבר זה לא מה שאנחנו מתמודדים איתו בהווה, ואין ספק שלאנשים שסובלים מהתמכרות ומכאב, יש סיכוי שהמצב רק יחמיר והחריף את המצב שלהם. אם אנחנו מתייחסים לחרדות שעלו סביב משברים כלכליים, מתח שעולה מטיפולים שכבר לא, הם כבר לא יכולים להגיע אליהם, אם זה תהליכים שהתחילו, של גמילה, של כל מיני דברים שהם עשו בעבר, הם כבר לא יכולים להמשיך אותם. השעות הרבות שהם נמצאים בבית, הם לא יכולים ללכת לטיפולים שעזרו להם גם להקלה על הכאבים, וגם עזרו קצת אפילו לפרוק את המתח, את הקשיים שהם מתמודדים איתם, המשפחה שנמצאת הרבה יותר בבית, ההורים, בני הזוג, הילדים, זאת אומרת, זה מכניס הרבה משתנים שעד עכשיו הם לא היו צריכים להתמודד איתם, הם היו יכולים לבלות אולי מחצית מהיום לבדם, לעשות את מה שהם עוזר להם, מה שהם צריכים, ובשעות שנותרו להם להשקיע את האנרגיה הזאת עם הילדים, עם שאר בני המשפחה, חברים, עבודה או מה שזה לא יהיה. והיום הם בעצם נמצאים 24 שעות יחד, אחד עם השני, מה שמעלה הרבה תסכולים, הרבה מתחים. ולא תמיד יש בידיהם של המטופלים את הכלים להתמודד עם זה בצורה יעילה.
אני חושבת גם על מטופלים שהם נמצאים באיזושהי סכנה של שהמצב הרפואי שלהם יחמיר, והם מאוד מאוד חוששים להידבק גם סביב הקורונה, והכללים שמשתנים בבית, הם מדברים הרבה יותר עם, הם מחמירים את הכללים שהם דורשים משאר בני המשפחה, לאן הם יוצאים, כמה זמן הם נמצאים בחוץ, חזרו הביתה, כן שתפו ידיים, לא שתפו ידיים, זה דברים שמאוד מאוד מדוברים היום אצל המטופלים, ומשפיעים לא רק על המטופלים עצמם, אלא על בני המשפחה, ויש הרבה קשיים והרבה חוסר הבנה שיכול להיווצר כתוצאה מהמצב הזה. אני חושבת שאחד הדברים שהמטופלים מספרים שהוא יתרון מבחינתם בתקופה הזו, שאולי סוף סוף אנשים קצת יכולים להבין מה זה אומר שהחיים שלי נעצרים באמצע. מה זה אומר שאני כבר לא יכול לעשות את כל הדברים שעשיתי בעבר, לא בגלל שאני לא רוצה, אלא כי באמת יש איזושהי כפייה חיצונית, משהו שקורה לי, אם זה הקורונה או אם זה איזשהו משבר פיזי נפשי, שכופה עליי להיות במצב הנוכחי שלי. וזה איזושהי תחושה שהם פתאום אומרים, יכולים להבין את הבידוד שנוצר לי בחיים, את הבידוד החברתי, את הבידוד התעסוקתי, ואולי קצת יכולים לדבר עכשיו סוף סוף על החלקים האלה. ומתוך זה אני רוצה באמת להכניס אתכם למה זה אומר לחיות עם כאב כרוני. ולצורך כך אני רוצה להשתמש במה שנקרא spoon theory, שזו תיאוריה כמובן לא מדעית, אלא משהו שנוצר מסיפור חיים של מישהי בשם קריסטין מסרנדינו. קריסטין הובחנה בגיל צעיר במחלת הלופוס. זאת אומרת, היא חיה מאז שהיא ילדה עם כאב כרוני, עם התמודדות עם מחלה כרונית לאורך שנים, ויום אחד היא נפגשה עם חברה שלה בבית קפה. אתם יכולים גם סתם לעשות חיפוש בגוגל ולחפש את התיאוריה הזאת ולמצוא את הסיפור המלא. אני משתמשת בו באמת בקצרה כדי להעביר איזשהו מסר. והם ישבו בבית הקפה, וזו חברה שכבר מכירה אותה מילדות, ובילתה איתה, והייתה איתה, ולמדה איתה, ובאמת הייתה חלק מאוד מאוד משמעותי מהחיים שלה. והחברה הזאת שואלת אותה, תגידי לי, מה זה באמת אומר לחיות עם כאב כרוני? איך זה באמת להתמודד עם זה? וקריסטין יושבת ככה וחושבת, מה, אבל היא מכירה אותי, היא כבר רואה את כל השנים שאני לוקחת תרופות, ומה זה עושה, והאשפוזים, והשינויים, והחיים שלי שנעצרים, ואיך זה משפיע על המשפחה שלי. ואז היא אומרת, את יודעת מה, היא מסתכלת סביבה, והיא לוקחת את כל הכפות שהיא רואה בבית הקפה, והיא אומרת לה, את רואה את הכפות האלה? זה האנרגיה שלי, זה המשאבים, זה הכוחות שיש לי אותם, וזה מה שיש לי כל היום. אני לא יכולה להגדיל אותם, הם יכולים רק ללכת ולרדת. כל פעולה שאני עושה, זה אומר כף. זה מתחיל מהדבר הכי קטן, איך ישנתי בלילה, איך אני קמה, כמה כאבים יש לי, איזה נעליים אני בוחרת, אני צריכה ללכת לעבודה היום, אני לא צריכה ללכת לעבודה, אני צריכה להכין סנדוויצ'ים, מה המצב רוח שלי באותו יום, מה המזג אוויר, אני כבר הלכתי לעבודה, אני קמה כדי להכין לי קפה. כל פעולה ופעולה זה כף. עכשיו, אנחנו בתור אנשים שלא סובלים מכאב כרוני, אנחנו, כמובן שאנחנו מחשבים את הכוחות שלנו ומה אנחנו עושים במהלך היום, ומנסים לסדר לעצמנו איזשהו לוז ולסדר את האנרגיה, אבל אנשים שסובלים מכאב כרוני מרגישים שאין להם את המשאבים האלה. יש להם את האנרגיה המסוימת הזאת, והם צריכים להחליט מה הם עושים ועל מה הם מוותרים ועל מה לא. עכשיו, בערבון מוגבל, ככה, צריך לקחת את התיאוריה הזאת, וצריך לקחת בחשבון, נגיד שאני משתפת מטופלים בתיאוריה הזאת, אז הרבה פעמים הם מתנגדים לזה, כי באמת זה דורש מהם לעבור תהליכים של קבלה, של קבלה של המצב הזה, של קבלה שלא יעזור, שיש הרבה טיפולים רפואיים שלא יעזרו, ולא יוציאו אותם מהמצב הזה, שאולי הם כבר עברו הרבה ניתוחים והמצב עדיין נשאר, שלא משנה כמה תרופות הם ייקחו, הם עדיין לא יוכלו לצאת מהמצב הזה, ויש משהו שצריך לקבל בזה. זה המצב, ואיך אני לומד לחיות איתו. עכשיו, אני גם במאמר מוסגר, לא בהכרח שיש לנו מספר כפות מוגבל, לא לנו ולא לאנשים שסובלים מכאב כרוני, כי אני חושבת שיש דרכים אולי ללמוד להשתמש טוב יותר בכפות האלה, או ללמוד להגדיל בצורה מסוימת, ותרופות או חומרים אחרים לא בהכרח יגדילו את הסיכוי ואת היכולת להשתמש טוב יותר בכפות האלה. וזה באמת איזושהי תיאוריה שאני חושבת שהרבה אנשים שעובדים עם כאב, עם שיקום כאב, יכולים להיעזר בה. ומתוך זה שאנחנו לומדים קצת להכיר מה זה אומר להתמודד עם כאב כרוני, אני רוצה לשתף אתכם במי שבעיניי ה-case study המפורסם ביותר להתמודדות עם כאב ועם התמכרות.
אני לא יודעת כמה מכם מכירים לעומק את סיפור החיים של פרידה. גם אני לא הכרתי את זה לפני כן. אני חושבת שפעם אחת שראיתי את הארוחה שלה והסתכלתי על התמונות הכל כך עוצמתיות, הכל כך חזקות, הכל כך אינטנסיביות, שמראות את הפער בין היופי, בין הלבוש, ההתייחסות לכל הצבעוניות הזאת, ולעומת זאת תכנים מאוד מאוד קשים של התמודדות פיזית. וניסיתי ככה להבין מאיפה זה מגיע, המקומות האלה, וניסיתי קצת לקרוא וללמוד יותר על החיים שלה, ואנחנו נתייחס לזה. אני מצטטת פה משפט שמטופלת שלי אמרה, לא פרידה. יותר משכואב לי הגוף, כואבת לי הנפש. ואני חושבת שגם אם אנחנו מתייחסים לפרידה, וגם אם אנחנו מתייחסים לאנשים שסובלים מהתמכרות וכאב, זה בדיוק מחבר בין החלקים האלה, בין החיבורים שהמטופלים הרבה פעמים לא עושים, לטראומות שהם סוחבים, למטענים שהם נושאים, של הדברים שהם עברו בחיים, שמשפיעים על הגוף, שמשפיעים על הכאב, שמשפיעים על ההתמודדות, גם אם זה לא משהו שמלווה אותם לאורך כל החיים, זה משהו שקרה באמצע החיים, צריך לבחון מה הכלים הנפשיים, מה ההתמודדויות הנפשיות שיש להם, כדי לראות את ההשפעה של זה על ההתמודדות עם הכאב ועם המאפיינים ההתמכרותיים. אז אם אנחנו מסתכלים על ציר הזמן של פרידה, פרידה באותה ילדה חלתה בפוליו, מה שהביא אותה בעצם להיות במיטה במשך חודשים, היא עברה הרבה ניתוחים, היא עברה שיקום מאוד ארוך. אפשר רק לחשוב על מה זה אומר ילדה בת 7 שנמצאת במצב הזה, שצולעת באותה תקופה במקסיקו, שלא הולכת לבית ספר ואז חוזרת לבית ספר, והפערים הלימודיים והחברתיים שנוצרים, והדימוי העצמי שנפגע כתוצאה מזה. אז לא מספיק רק זה, כשהייתה נערה, פרידה גם עברה תאונת דרכים קשה מאוד, ששוב השביטה אותה, ושוב החזירה אותה למיטה ולתהליכי שיקום מאוד מאוד מורכבים ומאוד מאוד כאובים, עם הרבה ניתוחים. לאורך השנים, כמובן, מי שכן מכיר קצת את הסיפור שלה, פרידה נמצאת במערכות יחסים מאוד מורכבות, בגידות, פרדות, מאוד מאוד אינטנסיביות. זה גם מעניין לראות את הקשר בין המצבים השונים שהיא עוברת לאורך החיים, לבין הביטוי של זה באומנות, כי אני חושבת שבאמת פרידה השתמשה בכלי הזה של האומנות, לגשר על העולמות האלה, להביא את שני החלקים האלה, והיא השתמשה באומנות באמת כדי להביא את עצמה, להביא את ההתמודדות שלה. בשנות ה-30 לחייה, פרידה מתחילה לנהל יומן. יומן שבו היא מתארת את ההחמרה, שוב, שהיא חווה סביב הכאבים שמתגברים, סביב מצב בריאותי שהולך ומדרדר. בשנים האלה היא מתארת גם עלייה בצריכה של משככי כאבים, עלייה בשימוש באלכוהול. וכל הדברים האלה באמת נותנים לנו קצת איזשהו מידע על ההשפעה שיש למצבים הנפשיים שהיא עוברת, והקשר שלהם באמת לפנייה למשככי כאבים, הקשר של זה למצב הנפשי, למצב הפיזי שהיא מתמודדת איתו, וזה משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון גם כשאנחנו שומעים את הסיפורים של המטופלים שלנו. ובתקופה הזאת בטח ובטח. אתם יודעים, אני מנסה להבין קצת יותר לעומק הרבה פעמים, ולהבין את ההוויה של מה שעובר על המטופלים שלנו בתקופה הזאת, ולהיכנס לעולם שלהם, ואפילו מלאחרונה, מלחפש ככה ולשוטט בכל מיני קבוצות פייסבוק ספציפיות של כאב או לא ספציפיות לכאב, אז עולים הרבה תכנים מאוד מאוד משמעותיים. משפטים כמו, איך אני נרדם, אפילו פנטה, שזה אופיאט, לא עוזר לי. ערב טוב, יש למישהו כדור פרקוסט, זאת אומרת, זה מסרים שעוברים לא רק בקבוצות עם מיועדות לכאב, זה יכול להיות בקבוצה של העיר שלך, של היישוב שלך, קבוצות משפחתיות אפילו. בלי המורפיום אני לא מסוגלת לצאת מהמיטה. שכואב באמת אי אפשר לדעתי, קצת משתגעים, קצת בורחים, קצת מתמכרים. שוב פנייה לשימוש במרשמים, שככל הנראה הרבה אנשים צורכים עכשיו הרבה יותר ממה שהם צרכו בעבר. האוקסי והקנאביס הם חברים טובים שלי. כל כך לא רציתי לחזור להשתמש באוקסי, אבל לא מצליח לתפקד. רואים עלייה בשימוש בחומרים אחרים, לאו דווקא במשככי כאבים. אתם נמנעים מאלכוהול או שדווקא עוזר? האם יש כאן עוד אנשים שחווים עכשיו החרפה בכאבים ובסימפטומים? ממש קשה לי ואין לי אפשרות לטיפולים. זאת אומרת, אם אנחנו נראה, אם אנחנו נסתכל באמת מה קורה בתקופה הזאת, וחשוב לשאול גם את המטופלים שלנו על הצריכה עכשיו,
אנחנו כבר מכירים את הסיפור חיים שלהם, אבל לשאול ככה, קורה לך שאתה משתמש קצת יותר במשהו, פתאום מצאת שמשהו אחר עוזר לך מבעבר, זה דברים שאנחנו צריכים לעלות למודעות גם שלנו וגם של המטופלים שלנו. אז אנחנו באמת רואים שמעבר לאופיאטים, למשככי הכאבים שאנחנו מכירים, כמו טרמדקס, כמו פרקוסט, שאנשים משתמשים בהם כדי להתמודד עם כאבים, אז משתמשים גם בתרופות הרגעה, בתרופות שינה. רואים התמכרויות גם לחומרים האלה, לחומרים ממריצים, לקנאביס כמובן. ממה שאני יודעת, הטלגרס עובד עכשיו שעות נוספות, וצריכת הקנאביס בטח אצל חולי כאב כרוני שהשתמשו גם בעבר עולה. שימוש באלכוהול וכל הדברים שקשורים לזה. אז אנחנו צריכים בעצם להגדיר מה זה כאב כרוני. אז כאב כרוני, לפי ההגדרה של האגודה הישראלית לכאב, הוא כאב מתמשך לאורך חודשים ויותר המופיע באזורי גוף שונים בעקבות פציעה, זיהום או מחלה. מקור הכאב עשוי להיות ברקמה, איבר או אזור מסוים במוח. עכשיו, ההגדרה הזאת בעיניי אומנם היא גם מותאמת להרבה ארגונים בינלאומיים, וזו אותה הגדרה, אבל היא הגדרה מאוד סובייקטיבית. זו הגדרה שלא לוקחת בחשבון הרבה פעמים את הרקע של המטופל, את איך הוא מתמודד עם כאב, איך בעבר הוא התמודד עם כאב, מה עומד לרשותו כדי להתמודד בכאב, איזה טראומות קשורות לסיטואציה הזאת של ההתפתחות של הכאב הכרוני. וזה משהו שאנחנו צריכים ככה לקחת בחשבון, ובכלל אם אנחנו מנסים לראות מתי התפתח כל המושג הזה של כאב כרוני, אז רק ב-2013 התחילו בעצם לשאול על זה. בעבר זה כמובן משהו שהרבה מטופלים מתארים, אבל זה היה סימפטום, זה לא היה מחלה בפני עצמה. ב-2013 זה הפך להיות באמת לאחד הממדים שבודקים כשמגיעים למיון, לרופא, לבדיקה, לפיזיותרפיסט, זה לא משנה למה, וזה משהו ששואלים עליו. וכשמתחילים לשאול על משהו, אז גם מבינים שיש פה בעיה, משהו שצריך לטפל בו. ולכן, כשיש משהו שצריך לטפל בו, בדרך כלל מה שקורה זה שמציעים איזשהו טיפול תרופתי, שיש כאלה שזה עוזר להם, ויש כאלה כמובן שזה לא עוזר להם. וזאת אחת מהשערות שזה מה שהביא למגיפה בעצם שאנחנו עדים לה היום, של השימוש במשככי כאבים. כי רצו לעזור, אבל מרוב שרצו לעזור, כבר גרמו לבעיה מאוד גדולה. אז אחרי שהגדרנו בעצם מה זה כאב כרוני, אנחנו גם צריכים להגדיר מה זה התמכרות למשככי כאבים. אז מה שבעבר אולי הוגדר כתלות, היום הוגדר כאופיואיד יוס דיזורדר, שבדומה למחלות אחרות, כמובן יש לזה הגדרות מאוד מפורטות ב-DSM, עם סימפטומים מאוד מפורטים שאפשר לחלק אותם למייל, למודרייט, לסביר. אני בכוונה מוסיפה את הקישור הזה פה למטה, כי זה חוברת שבעיניי, יכולה מאוד לעזור ומסכמת בצורה מאוד מאוד טובה ומתייחסת להרבה אלמנטים מאוד חשובים בהתמודדות עם התמכרות למשככי כאבים. אז סימפטומים שבדרך כלל אנחנו נחשוב עליהם, זה איזושהי תלות, זה איזושהי סבילות, זה צריכה עולה של שימוש בחומרים ובמשככי כאבים. מעבר לזה, יש דברים נוספים שמאוד חשוב לקחת בחשבון וגם חשוב שנשאל את המטופלים שלנו עליהם. כמה אתה עסוק בכאב שלך, כמה זה מעסיק את המחשבות שלך, כמה זה מעסיק אותך, אם יש לי תרופות, אין לי תרופות, האם המשפחה מדווחת על שינויים בהתנהגות, האם אתה מגיע למצב שאתה משתמש בפעילויות, לא, בדברים לא חוקיים אפילו, כדי לצרוך את התרופות האלה, או את משככי הכאבים. כמובן שמעבר לזה יש גם צורך לבדוק האם אנשים עושים פעולות לא חוקיות תחת ההשפעה של החומרים האלה. וצריך לקחת בחשבון גם את הקשר להפרעות נוספות, אם זה הפרעות חרדה, אם זה הפרעות שינה, דיכאון שהולך ביחד עם זה, לבדוק היסטוריה של התמכרויות לחומרים אחרים בעבר, לבדוק מה אנשים עושים סביב ההתמודדות עם הכאב, זה דברים שמאוד מאוד חשוב לקחת ולהבין שהם תוצאה של השימוש במשככי הכאבים. אז אחרי שהגדרנו מה זה כאב כרוני, ומה זה התמכרות למשככי כאבים, וכמובן שצריך לזכור שבדומה להתמכרויות לכל חומר שהוא, התמכרות וגם כאב כרוני, הרבה פעמים זה הסימפטום. זה התוצאה של הרבה דברים שקרו בעבר, זה תוצאה של מבנים אישיותיים, של תכונות שאנשים שמלווים אותם לאורך כל החיים. ולכן אנחנו גם צריכים להבין את התמונה המלאה. אנחנו צריכים לבדוק איזה היבטים בעצם
קושרים את העולם הזה של כאב כרוני והתמכרות. זאת אומרת, הרי לא כל בן אדם שסובל מכאב יפתח כאב כרוני. יכולים שני אנשים לסבול מפריצת דיסק, שני אנשים לעבודה, שני שכנים, שני חברים, אחד יסתפק בזריקה אפידורלית אחת לכמה זמן, ויחזור לחיים שלו, ימשיך לעבוד, ימשיך בכל הדברים שהוא רגיל לעשות במשפחה שלו, עם המשפחה שלו, עם העבודה, ולעומת זה השכן שלו, אם זה לעבודה, אם זה עם חבר, זה לא יעזור, הוא ילך לעוד זריקה ועוד זריקה, והמצב רק ילך ויחמיר, והחיים שלו ילכו ויצטמצמו, ואנחנו שואלים את עצמנו למה. וגם לא כל אדם שסובל מכאב יסבול מהתמכרות. וצריך להבין לעומק יותר מה המכנה המשותף של כל החלקים האלה, ומה מוביל למה. אז אנחנו לוקחים בחשבון היסטוריה של אנשים. האם הייתה התמכרות בעבר לחומרים אחרים? אנחנו צריכים לבחון מה התפיסות שלהם, מה האמונות שלהם, מה הם מרגישים לגבי היכולת שלהם לשלוט במצב, עד כמה הם יכולים לשלוט בכאב, או עד כמה הכאב שולט בהם. אנחנו צריכים כל הזמן לבדוק מה הדימוי העצמי שלהם לגבי עצמם, כמה הם יכולים להתמודד עם סיטואציות כאלה, איזה מודלים משפחתיים יש להם להתמודדות עם מצבי משבר, עם מצבים של מחלה, האם יש עוד כאב במשפחה, האם יש עוד אנשים שסובלים מכאב כרוני. הרבה פעמים זה יכול ללמד אותנו על דברים שקורים במשפחה, על מודלים שיש להם לאיך מתמודדים עם הדברים. אם אתם חושבים על מטופלים שלכם, או אנשים שאתם מכירים, אז הנטייה היא בדרך כלל לאיזשהם מחשבות של הכל או לא כלום, של שחור ולבן, של קטסטרופיזציה, של בעצם לראות את הדבר הגרוע ביותר שיכול להיות. זאת אומרת, אם אני אעשה איזושהי תנועה, אם אני אלך לפיזיותרפיה, אם אני אעשה משהו, ככל הנראה המצב שלי רק ילך ויחמיר, הוא לא ישתפר. יש הרבה פחד מתנועה. כי באמת, אם הם עושים איזושהי תנועה, וזה מחמיר את הכאב, אז הרצון, התגובה האוטומטית היא באמת להימנע מתנועה. עדיף לי להישאר במקום הבטוח שלי, וככה אני לא אחמיר את המצב שלי. ואם אני לא אחמיר את הכאב שלי, אז כנראה שאני גם לא אחמיר ולא אעלה את השימוש בתרופות הרגעה, או במשככי כאבים, או במה שזה לא יהיה. זאת אומרת, יש איזושהי הימנעות. ואז זה כבר לא, זה לא נגמר רק בהימנעות מתנועה, או הימנעות מדברים שיחמירו את הכאב שלי, זה כבר הופך להיות הימנעות מלשבת עם בני המשפחה. זה יכול להיות להימנע מלצאת לעבודה, או אני יכול לצאת רק בשעות מסוימות, ורק משנתי טוב, להימנע מלשבת בבית עם המשפחה, להימנע מלרדת עם הילד לכדורגל, כי אני מפחד שמשהו יקרה לי ואני אחליק, זה רק יחמיר את המצב שלי. ואנחנו רואים גם הרבה פעמים עלייה בחרדה, בטח בתקופה הזו, שזה אומר שאם בדרך כלל רוב האנשים קורה להם משהו, אז הם מזניחים את זה, ורק אחרי כמה זמן, אם זה לא עובר, אז הם ילכו לרופא ויפנו. אז הרבה אנשים שסובלים מכאב כרוני, המודעות לכל מה שקורה להם בגוף היא מאוד מאוד גבוהה. כל שינוי קטן, הכי מזערי בתחושה שלהם, מעלה את החרדה. הם נמצאים באיזשהו מצב שהם רוצים לדעת מה קורה לי, מה זה אומר. כל הזמן במעקב אחרי שינויים עם זה, האם זה הולך להחמיר, האם זה משהו שהוא משתפר, זה משהו שאני צריך לדאוג, זה משהו שאני צריך עכשיו להתחיל איזושהי מסכת של הבדיקות. וכמובן שהעלייה בחרדה גם מעלה את הצריכה בתרופות הרגעה הרבה פעמים. וכל הדברים האלה ביחד, שהם מאוד מתסכלים, מאוד מייאשים, מביאים את הבן אדם בצורה מאוד הגיונית למצב רוח מאוד מאוד ירוד, אפילו לדיכאון, ובכלל למצבי רוח מאוד מאוד קשים. ובנקודה הזאת, הרבה פעמים אנשים כבר מתייאשים, הם מתוסכלים. הם כבר עברו כל כך הרבה ניתוחים, כל כך הרבה בדיקות, כל כך הרבה פרוצדורות רפואיות, כל כך הרבה רופאים. חלק מהדברים עזרו להם, חלק מהדברים הקלו להם, לא לאורך זמן, והם מיואשים, הם מתוסכלים. הם שמרו מכל כך הרבה אנשי מטפלים, שאולי זה בראש שלך, ואולי זה פסיכוסומטי, ואולי כדאי שתלך לטיפול, ואין לנו שום דרך לעזור לך, ואתה צריך ללמוד לחיות עם זה. איזשהו משפט שהוא נכון, אבל אם הוא לא מועבר בצורה נורא אמפתית, נורא נורא קשה לשמוע את זה. ובנקודה הזאת הרבה פעמים, כבר כשהמטפלים מיואשים, והמטופלים מיואשים, והמשפחה מיואשת, והחברים מיואשים, אז אנשים האלה פונים לטיפול. חשוב, והלוואי והרופאים או כל צוות אחר היה מפנה לטיפול הרבה יותר מוקדם, כי היה יותר קל להימנע מלהגיע למקומות המאוד מורכבים האלה ולמעגלים האלה. ולכן הדבר הכי חשוב זה גם לצוותים הראשוניים שמטפלים באנשים שסובלים מכאב, להסביר את המעגל הזה, להסביר מה מביא למה. לא סתם המצב רק הולך ומדרדר.
להסביר על התרופות, על זה שככל שאתה צורך יותר, זה לא משפר את ההתמודדות עם הכאב, זה בדרך כלל רק מחמיר לאורך זמן את ההתמודדות עם הכאב. הסייקו-אדיוקיישן שלנו הוא לפעמים נראה נורא ברור, לא ברור בכלל המטופלים שנמצאים במצב הזה לאורך שנים, ורק רוצים משהו שיקל עליהם. ובנקודה הזאת שהם באים אליי לטיפול, אחרי שהזכרנו שבאמת הם נמצאים במצב מאוד מיואש ומאוד מתוסכל, כשאף אחד כבר לא מאמין להם וכבר לא יודעים, אתה כן סובל מכאב, אתה לא סובל מכאב, מאיפה זה, אין ממצא פיזיולוגי שיסביר את הכאב הזה, אז הנקודה שבעיניי ההתחלתית לטיפול שהיא הכי משמעותית, זה הנקודה של אמון. קודם כל חשוב לי להעביר את המסר למטופל שאני מאמינה לו, שאני מאמינה שכואב לו, שאני מאמינה שהוא סובל, שזה לא משנה אם יש ממצא שיכול להסביר את הכאב שלו, או אם נראה שהכאב מועצם, זה לא משנה. הבן אדם הזה סובל, וזו נקודת ההתחלה. עכשיו, אם אתם מסתכלים על התמונה וככה, מישהו זרק לי כבר פעם, שאולי זה לא הדבר שהכי אפשר לסמוך על מישהו שכמעט נופל לתאום, שזה מה שיעזור לו, הבן אדם הזה שעומד על הקצה, אבל אני חושבת שאם תרשו לי לרגע להיות פסיכולוגית, ולהסתכל על המשמעויות העמוקות יותר של זה, אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו חווים גם את התחושה הזאת, שאנחנו עוד שנייה נופלים לתאום ביחד עם המטופלים שלנו, כי הם באמת סובלים, ובאמת קשה להם. ולפעמים אנחנו גם צריכים לתת להם את התחושה שאנחנו נמצאים איתם שם, בתהום הזאת. ורק מתוך התהום הזאת אנחנו יכולים אולי לעלות. ואז אני מגיעה לנקודה השנייה שמאוד חשובה לי בטיפול, שזה האמונה. האמונה והתקווה. שאנחנו יכולים לעזור במשהו למטופלים האלה, אנחנו יכולים לראות שמשהו יכול להשתנות. זה ייקח זמן, וזה יהיה מאוד קשה, ויהיה עליות, ויהיה ירידות, וזה תהליכים מאוד מאוד סיזיפיים. ולא תמיד זה יצליח, ואנחנו נהיה מאוד מתוסכלים, והם יהיו מאוד מתוסכלים, אבל באמת זה משהו שיכול להחזיק את התקווה שלהם ושלנו, שהמצב יכול להשתפר, שאיכות החיים שלהם, ואולי ניגע ככה בהמשך, מה זה אומר איכות החיים הזאת יכולה להשתפר. זה לא אומר שהם יחזרו למה שהם רצו להיות פעם, אבל מטרות קטנות שהם יעבדו עליהם, יהפכו להיות אפשריות. ואיך אנחנו עושים את זה? מה הכלים שעומדים לרשותנו, באמת כדי לעזור להם להתקדם ולצאת מהמצב הזה? אז כמו שאני מניחה, שכולכם מכירים את המושג הזה שנקרא טיפול קוגניטיבי התנהגותי, CBT, מי יותר, מי פחות. בהערת אגב, אני מבטיחה לכם שרוב המטופלים לא ממלאים בצורה אדוקה טבלאות, ואני גם לא מצפה מהם לזה, ורק האובססיבים אולי שביניהם יעשו את זה בצורה טובה, אבל זה כן משהו שאנחנו צריכים להחזיק בראש. זאת אומרת, אי אפשר להתמודד ולטפל בכאב, בלי להתייחס למחשבות, לרגשות, להתנהגות, זה מרכיבים מאוד מאוד משמעותיים בהתמודדות עם כאב. אני אומרת לכל המטופלים שלי שאין לי שום תרופת קסם, וככל הנראה, הכאב הזה זה משהו שהולך להישאר אתם ברמה כזו או אחרת. הלוואי והיה לי דרך לשנות את הכאב הזה, אבל אין לנו, ואז אולי אני יכולה להגיד את זה בקצת יותר אמפתיה, וקצת יותר חמלה, להתייחס למקום הזה שכן, אתה צריך ללמוד לחיות עם זה, אבל אני לא מצפה ממך עכשיו לחיות עם זה לבד. אני מנסה לתת לך כלי שאיתו תוכל ללמוד להתמודד טוב יותר. וכמובן שצריך לגייס אותם ולהשתמש בכל הטכניקות האפשריות, לגייס אותם טוב יותר לטיפול, אם זה באמצעות הגישה המטיבציונית או כל גישה אחרת שאתם רואים שהיא עוזרת, כי זה באמת תהליך מאוד מאוד מורכב ולא פשוט לעשות אותו. אז אם אתם זוכרים את ההיבטים הפסיכולוגיים שהתייחסנו אליהם קודם, מהם אנחנו גם גוזרים את המטרות הקוגניטיביות וההתנהגותיות שלנו. אם דיברנו על חשיבה של שחור או לבן, והכל או לא כלום, והמחשבות הקטסטרופליות, וכמה אני יכול לשלוט במצב או כמה לא, אז אנחנו קודם כל צריכים באמת להתחיל באיזשהו הסבר, באיזשהו psycho-education לגבי איך זה עובד, מה זה אומר שהמחשבות שלך משפיעות על ההתנהגות שלך ומשפיעות על הרגשות שלך, בצורה באמת שתהיה מובנת. אנחנו צריכים להסביר ולהבין ולבחון את המחשבות של איך משפיעה עליך החרדה, איפה זה משאיר אותך המחשבות האלה של השחור או לבן, רק הכאב רק ילך ויעשה חמור יותר, או שאני בכלל לא אסבול מכאב, האם זה באמת ככה, או האם החשיבה צריכה להיות הרבה יותר בשטח האפור, האם יש לי דרכים טובות יותר להתמודד עם הכאב, האם זה אומר לא לעשות בכלל ספורט, או לעשות ספורט, האם אני יכול למצוא את הדרכים
שיקלו עליי, וכן, זה דורש שינויים, וזה אולי לא, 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 זה לא יעמוד במטרות שבאמת האנשים רוצים לחזור לחיים הקודמים שלהם, אבל זה כן איזה שהם שינויים שיכולים להיות מאוד רלוונטיים עבורם. אני חושבת ככה על דוגמה ממש לאחרונה שעבדתי עליה, היא מטופלת, שסיפרה לי בפסח שהבן שלה רוצה לבקר אותה. עכשיו, אישה באמת עם מחלות כרוניות גם קשות, אז מעבר לשאלה אם זה נכון, כן יבוא בקורונה, לא יבוא בקורונה, זה מתאים, זה לא מתאים, מה אני יכולה להגיד לו, שזה כבר הכניס אותה להרבה סטרס, ובסופו של דבר כן הסכימה, היא הרגישה שמצופה ממנה להיות סבתא הרגילה, זאת שמבשלת ומערכת ויושבת ודואגת, ועושה הכל עם הנכדים שלה ונותנת את השקט לילדים שלה. וזה לא היה ככה, היא לא יכלה לעשות את זה, היא הייתה כל כך כאובה, רק מהמחשבה ורק מההתארגנות של הבית סביב זה, כשהם הגיעו היא כבר מצאה את עצמה במיטה, היא כבר לא יכלה לעשות שום דבר. ואז שניסינו לבדוק מה המחשבות האוטומטיות שלה, אז באמת זה היה מהמקומות של אני לא אעמוד בזה, ואיזה סבתא אני, וכל סבתא אחרת הייתה יכולה לעשות את הדברים האלה, ואני לא שווה כלום, ואולי היה עדיף שהם לא יבואו בכלל. וכשניסינו קצת לבדוק מה זה גורם לה, מה החרדה הזאת גורמת לה, מעבר לזה שכמובן כל המחשבות האלה והכאבים רק הגבירו באותו יום ובאותם יומיים שהם היו אצלה, את השימוש בלוריבן, את השימוש של תרופת הרגעה, והיא צריכה הרבה יותר משככי כאבים ממה שהיא צורכת בדרך כלל. היא אפילו סיפרה שאם בדרך כלל היא מצליחה לשמור או לבדוק, באותו שבוע המרשם כבר, הכמות של המרשם כבר מזמן נגמרה. ואז התחלנו לבדוק קצת את המחשבות האוטומטיות שלה, או להציע איזה שהן מחשבות חלופיות, או איזה שהן התנהגויות חלופיות למשהו אחר שהיא יכולה לעשות. אם זה להסביר לבני המשפחה עם מה היא מתמודדת, ואולי אפילו מראש להגיד, תבואו, אבל רק לכמה שעות, לא משהו שידרוש ממנה איזושהי התארגנות בלתי אפשרית עכשיו. או אם זה להגיד, אוקיי, אני לא יכולה לעשות את כל הדברים האלה שאתם מצפים ממני, אבל אני אשמח לשבת ולקרוא ספר לנכד שלי, כי זה משהו שגם יגרום לי להרגיש טוב עם עצמי, וגם הוא ייהנה מזה. ואת כל הדברים האלה אנחנו באמת צריכים לחשוב עליהם ולהחזיק אותם, וזה תהליכים מאוד מאוד מורכבים ולא פשוטים, אבל הרבה פעמים אני משתפת את המטופלים שלי שברגע שהחשיבה מתחילה להשתנות, היא לא רק על מה שהם עובדים. זה עובר איזשהו תהליך של הכללה, והם יכולים באמת לעשות את השינויים האלה בהרבה אספקטים בחיים שלהם, סביב ההתמודדות עם הכאב, עם השינויים בתרופות, עם גמילה שהם רוצים לעבור. אבל באמת זה משהו שהוא מאוד מאוד מורכב וקשה, אבל גם עבורנו כמטפלים חשוב מאוד שיהיה לנו איזשהו כלי שאנחנו נוכל לדעת שלא המטופלים ולא אנחנו חסרי אונים, ואנחנו יכולים קצת לנסות לשפר את המצב. ומתוך זה הייתי רוצה ככה להתייחס דווקא לתקופה הזאת, שאולי לא כל המטופלים יעברו עכשיו איזשהו תהליך מאוד ארוך, ויכנסו למקומות מאוד עמוקים ומורכבים, וכן לחשוב בעצם מה אנחנו יכולים לעזור למטופלים שלנו בתקופה הזו, ובכלל, אבל בטח בתקופה הזו, איך אנחנו יכולים קצת לתת להם תחושה טובה יותר, וגם לנו, אני לוקחת את זה כל הזמן בחשבון, גם אנחנו צריכים קצת לראות איך אנחנו מתמודדים טוב יותר עם התקופה הזו כמטפלים, כי זה מאוד לא פשוט. אז אנחנו, מבחינתי, אחד הדברים החשובים זה לבחון את השינויים שקורים, אפילו המזריים והלא מזריים. אם אני אתייחס לאותה דוגמה של מטופלת ממקודם, שהילדים שלה היו אצלה בפסח, אז מבחינתי שינוי מאוד משמעותי שהיא עברה, זה שהיא התקשרה. והיא אמרה לי, אורלי, תקשיבי, אני כאובה, אני מוטרדת, אני מבינה שהמצב הנפשי שלי רק מחמיר את הכאבים שלי. היא אפילו ביקשה עוד שיחה מעבר לבדרך כלל, כמובן בזום. ומבחינתי זה היה שינוי מאוד מאוד משמעותי. היא לא שינתה פה את החיים שלה, שום דבר גדול לא השתנה, אבל מבחינת היכולת שלה להגיע לאיזושהי תובנה, סביב הכאב, סביב השימוש בחומרים, היא עשתה שינוי, היא ביקשה עזרה, היא הסתכלה על זה, היא בדקה מה היא יכולה לעשות עם זה. ולכן אנחנו גם בהתאם לזה, אנחנו צריכים לקבוע מטרות ריאליות. אף אחד פה לא הולך לטפס על האברסט, אנחנו צריכים לבחור דברים שיכולים לעשות, בקצב הנכון, בזמן הנכון, בעוצמות הנכונות, וחלק מזה, מה שיכול לעזור לעשות את זה, זה לשתף את הסביבה. לשתף את הסביבה בתהליך שכל מטופל נמצא בו, לשתף את בני הבית, לשתף בקשיים
שאנשים עוברים סביב התקופה הזאת, לקבל עזרה ותמיכה, אם זה בטיפול קבוצתי, אם זה בטיפול פרטני, אם זה אפילו בלהתמך באנשים שעוברים איתך את אותו דבר. וכמובן ספורט, אי אפשר לעשות את אותו דבר שהיית עושה קודם, ואני כמובן לא פיזיותרפיסטית ואני לא יכולה להמליץ על תרגלים, אבל להזכיר מה הם עשו, מה הדברים שהם יכולים לעשות בשטח הקרוב אליהם ולעשות. וכן לבדוק גם מה קורה איתם מבחינת מצב הרוח. האם יש החמרה? האם רואים יותר, הרבה יותר שינויים בתיאבון לטובה או לרעה? האם יש הרבה יותר התכנסות סביב המיטה, סביב החדר? פחות יציאה למרחב הציבורי, המשפחתי, ולבדוק אפילו אולי צריך כן איזשהו טיפול תרופתי בדיכאון. ומתוך זה אנחנו מגיעים לאיזשהו סיכום של הדברים שדיברתי עליהם עד עכשיו. בחרתי בתמונה הזאת של פרידה שהיא אומנם מאוד מזעזעת ומאוד קשה, אבל אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב וזה מחדד לנו את החשיבות של לזכור עד כמה המטופלים שלנו באמת סובלים, עד כמה הם כאובים, ועד כמה מה שעובר עליהם הוא מאוד מאוד קשה. אבל מתוך זה גם להישאר עם ההבנה שזה לא יעזור אם אנחנו נשאר איתם רק במקומות האלה. הרבה פעמים עולה לי המחשבה הזאת על ההבדל בין רחמים לחמלה, וזה גם משהו שאני שומעת מהרבה אנשים שמתעסקים במקום הזה, שאם אנחנו נשאר רק במקום של הרחמים, ואם אנחנו נשמע שוב ושוב ושוב על הסבל שהם עוברים, מה שככל הנראה ייאש גם אותנו וגם מייאש מאוד את המטופלים וגם לא עוזר להם להתקדם, וזה גם משהו שהרבה פעמים אני מנסה ככה לשתף אותם ולשקף להם, שזה גם מה שמשפחות שלהם הרבה פעמים שומעות מהם, אז יישאר רק במקום הזה, זה לא יקדם אותם, וגם יגרום לנו לתחושה מאוד חזקה של חוסר אונים. לעומת זאת, אם אנחנו נבין, אוקיי, המצב הזה קשה, אתם סובלים, אבל בוא נחשוב איך אנחנו יכולים קצת לשפר את המצב הזה, אז אנחנו בתקווה נוכל לעזור להם יותר, ומאוד חשוב לדבר על על הקשר הזה, ללמד אותם, את הפסיכו-אדיוקיישן הזה, על הקשר בין המצב הנפשי שהם נמצאים בו, והשפעות על המצב הפיזי, על הקשר בין כאב ושימוש בחומרים, עד כמה זה מועיל להם, עד כמה זה לא מועיל להם, עד כמה זה הרבה פעמים מחמיר את המצב שלהם, לתת להם קצת טכניקות, אם זה הרפיה, אם זה באמת המלצות לתנועה, אם זה ה-CBT והשינויים המחשבתיים האלה שהם יכולים לעשות, כי באמת לשפר קצת את החיים שלהם עם הכאב. וכשאני אומרת לשפר את איכות החיים, אני לא מתכוונת למכונית גדולה יותר, לבית גדול יותר, אלא אפילו להצליח לרדת לשחק עם הילד כדורסל, כדורגל, לשבת קצת יותר עם המשפחה, עם דברים שבעבר היו צריכים בשבילם עוד כוס וויסקי, או עוד קצת שחטה מהקנאביס, אז לבדוק איך אנחנו יכולים לעשות את השינויים האלה, שבאמת זה השינויים הקטנים האלה, אבל הם באמת יכולים קצת לתת להם איזושהי תחושה שיש להם דרך לשלוט במצב, ומעל הכל, להחזיק את התקווה והאמונה עבור המטופלים, ואני כתבת פה המטופלים, אבל אני מתכוונת גם לנו, שאפשר לשפר את המצב, הוא בר שינוי. הוא בר שינוי, זה תהליכים לא פשוטים, בטח בשביל אנשים שרוצים להיגמל מהרבה חומרים שהם משתמשים בהם, אבל זה תהליכים אפשריים. והייתי רוצה לסיים בשיר, בהקראה של שיר שאני מאוד מתחברת אליו, אני לא יודעת עד כמה כולם תמיד מקשיבים למילים האלה, אבל בעיניי הם איזשהו מסר מאוד משמעותי גם לנו וגם למטופלים, איך מתמודדים עם המצב הזה, והוא באמת משלב את העליות והירידות האלה, ואת כל התחושות המאוד מאוד מעורבבות שאנחנו מרגישים אותם והמטופלים מרגישים אותם לאורך ההתמודדות עם ההתמכרות וכאב כרוני. וזה השיר של אפרת גוש, שנקרא לראות את האור, כתב אותו ברק פלדמן והלחין אסף אמדורסקי. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך, בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת. רגלי ננצו, עיקו שורשים. ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם, ורציתי לעלות גבוה, לפרוח איתם. הכרתי טיפותיו של הגשם נקבות בתוכי, יורדות מתחתיי, והרוח קרה ונואשת, הקפיאה אותי, הכבידה עליי. ולרגע יכולתי לנגוע בקצה הכאב האפור, ורציתי לעלות גבוה, לראות את האור. אומרים השמיים כחולים מעלינו, מלאים באורות. אולי יום אחד אוכל גם אני לראות. ונפלתי לארץ, בשקט, עצמתי עיניי, עטמתי ליבי, והרגשתי איך אני מתפרקת, מכל כאביי, מכל בדידותי. ולרגע יכולתי לברוח כנוצה על כנפה של ציפור.
והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור. לראות את האור. באמת מתוך תקווה שנוכל לעזור גם לנו וגם למטופלים שלנו, ללמוד לחיות עם כל החלקים האלה, ואולי אפילו לראות לפעמים את החריצים של האור, בתקווה ליהנות מהם ולהשתמש בהם כמה שיותר. תודה רבה. תודה רבה, אורלי. הגיעה ככה שאלה אחת בפרטי, ושואלים משהו שנגעת בו בקצרה, מדוע בעצם יש אנשים שסובלים מכאב כרוני ומפתחים התמכרות, וכאלה שסובלים מכאב כרוני ולא מפתחים התמכרות? מה הגורמים שמשפיעים על החלק הזה? אז באמת זה מתייחס גם להיבטים הפסיכולוגיים שדיברתי עליהם, אבל אני חושבת שגם אפשר אולי בהרחבה להסתכל על הרבה משתנים אישיותיים. שזה באמת יכול להיות כמו מה שנקרא מושג של אקסיטימיה, שזה איזושהי התמודדות רגשית או קושי בהתמודדות רגשית שמשפיע הרבה פעמים על התמודדות עם כאב, עם התמכרות, הקושי בלזהות רגשות, בלהתייחס לרגשות. זה יכול להיות גם הרבה תחושות של מסוגלות, עד כמה אני יכול לשנות את המצב, עד כמה יש לי את הכוח, עד כמה זה אפשרי בכלל. הרבה משתנים שצריך לקחת בחשבון של תחושות שליטה, של כמה אני יכול להתמודד עם המצב הזה וכמה לא, אם זה עונה ככה לשאלה. תודה רבה, תודה לאורלי ותודה לכל מי שהשתתף היום. אנחנו בשבוע הבא, ביום חמישי, באותה שעה, נפגשים להרצאה מקוונת נוספת בנושא גישת מזעור הנזקים בטיפול בהתמכרות, ואתם מוזמנים, נשמח לראות אותם. תודה.